כולנו יודעים שאנחנו ככה עם ישראל מלומדים בזה, מלומדים במעברים החדים הללו שאנחנו עוברים, במעברים חדים מעצב לשמחה. ואך במוצאי שבת היינו בתשעה באב, ביום ראשון, ביום העצוב ביותר בשנה, ביום הכי מר שיכול להיות, והנה היום אנחנו נמצאים ביום הכי שמח בשנה. כמו שהגמרא בסוף מסכת תענית אומרת, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים. מה היה בט"ו באב? הגמרא מביאה שם כמה דברים, הפסיקו מתי מדבר למות, והגמרא מביאה שבט"ו באב פסקו לי מלכרות עצים למערכה, או ממילא יש להם זמן ללמוד תורה. הגמרא הביאה כמה מהלכים, ואחד מהם זה שהיו בנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים, והיו, הותר שבט בנימין לבוא בקהל, ואיך הם היו חוטפים נשים בצורה כזאת שהם אמרו לא ניתן את בנינו, אף אחד לא ייתן את ביתו, אבל אנחנו לא נותנים, הם חוטפים, אז זה כן הולך. בקיצור רבותיי, בנות ישראל וחולות בכרמים בבגדי לבן, וכך היום הזה הפך ככה בעולם כולו בשם יום האהבה. יום האהבה. אני רק רוצה להודיע לכולם שאצלנו בעם ישראל אין יום האישה ויום הבעל. יום אחד ראיתי ביהוד יום הזקן, אמרתי השתבח שם הולד, סורי, לא, זה יום הזקן. ויש Mother Day, יום האם. יום האב עוד לא עשו, זה דרך אגב הדרת גברים. אומרים הדרת נשים זה הדרת גברים, אני מוחה על כך, אני לא יודע, רק לאשתי עושים יום האם, מה איתי, זה משהו לא תקין. אבל מה שאני רוצה לומר לכם זה שבעם ישראל אין יום. אצלנו כל יום זה יום האם, כל יום צריך לכבד את אמא, כל השנה הוא מפוצץ אותה, יום אחד אומר לה, יאללה, אתם מבינים, יום האם. יום הזקן, רק היום נעשה לך כבוד, מחר נשבור לך את העצמות. צריך לשן זהב, נמכור אותה. אתם מבינים איזה עולם אנחנו חיים, יש לי בית משוגעים. זה, תדעו לכם, זה מקור לתקלות. זה אצל הגויים שייך. יום האם, יום האב, יום הזקן, יום ה... אין. יום האהבה, רבותיי, אהבה אמורה להיות בכל יום ויום, ואהבת לרעך כמוך. אתה לא אוהב את החבר שלך ביום מסוים. בעולם החיצון הזה יש שם גם עוד משהו מאוד מעניין. יש יום שמותר לשקר. 1 באפריל מותר לשקר. איפה זה כתוב בהלכה הזאת? עיין, עיין. בסדר, עוד שטויות, כל מיני קשקושים ודברים ש... מה הדברים הללו רבותיי בכלל אצלנו, אנחנו אנשים שמאמינים בבורא יתברך, מאמינים בתורה, מאמינים במצוות, מאמינים בעולם מתוקן, ועולם מתוקן רבותיי לא תלוי בזמנים. אם אני אומר לך שאני אוהב אותך כל יום, חוץ מיום אחד, תאמין לי שכבר תתרחק ממני. כל שכן אני אגיד לך, תשמע, כל השנה אני שונא אותך, יום אחד אני אוהב אותך. תעשה לי טובה, אח שלי, לא מדובשך ולא מוקצך, קח רוורס, ושלום שלום, ואל תבוא לי גם בחלום, אני רוצה לראות אותך. אנחנו לא רוצים כאלה חברים. חבר זה צריך להיות בלב ונפש. בעל ואישה אמורים להיות אוהבים בלב ונפש, בלי קשר לזמן, בלי קשר למצבי רוח, בלי קשר לכלום. אהבה אמורה להיות אינסופית, בלי תנאים. בדרך אגב, יש אחד הדברים הנוראים, מי שקצת, בעזרת השם, יצא לנו פעם לדבר על הנושא הזה שנקרא חינוך, יש דבר שנקרא התניה. יש כזה קטע שילד מרגיש שיש התניה באהבה של ההורים שלו. אם תהיה ילד טוב, אני אוהב אותך, אם לא, אני לא אוהב אותך, תדעו לכם, זה אחד הכישלונות הכי נוראים שיש בחינוך. ילד אמור לדעת, אבא שלי, אמא שלי אוהבים אותי תמיד איך שאני, ואתה צריך לשדר להם את זה. אני אוהב אותך תמיד, גם אם לא תהיה, לא יודע מה תהיה, תלך על הראש, אני אוהב אותך. זה שאני לא מרוצה מהדרך שלך, זה שאני כועס על המעשים שלך, לא עליך, זה שאני ממש כאוב ממה שאתה עושה, אתה פוגע בי, ולמרות הכל אני אוהב אותך. למרות הכל אני אוהב אותך, הבת שלי, אתה הבן שלי, אני אוהב אתכם. ילד כזה, רבותיי, מבין שאוהבים אותי. ילד שמוציא 100, ואבא מחבק אותו בגלל 100, הוא מבין. שזה בגלל שאני בסדר, כשכל עוד אני אספק את הסחורה, שאני אהיה ילד טוב, יאהבו אותי. ברגע שלא תהיה הסחורה טובה, אז אני מקבל איקס, אני נמחק. ילד כזה לא יהיה מסוגל לשרוד.
ילד כזה יחפש את האהבה שלו במקומות שאנחנו לא נרצה לראות שהוא יקבל אותם שם. זה יכול להיות על ידי מיסיונרים, אנשים רעים בחוץ, כל מיני מטורפים, כל מיני חולי נפש, כל מיני כתות שאתה בחיים שלך, בדמיון הכי רע שלך, אתה לא רוצה לראות אותו שם. אז בעולם חרדי אני אומר להם, איפה שדיברתי בכמה מקומות, ודיברתי על הנושא הזה של מי שראה פעם את הסרטון הזה שדיברתי ביום העצמאות בבני ברק, אז דיברתי איתם ממש על הנושא הזה של חינוך ילדים, ודיברתי ברחל מתחילה קטנה, ואמרתי להם, אם אבא לא יהיה חבר של הבן שלו, אז הוא יחפש את החברים על הברזלים. והחברים על הברזלים, רבותיי, שם הם אוהבים אותך ממש בלי תנאי. תהיה דפוק, אתה עוד יותר אהוב. כמה שיותר טומטם, אתה יותר אין. כמה שיותר עושה את המעשים הכי מטורפים, אתה הגבר שלהם. מה שבבית הפוך. שם מי שטוב, אז מה אתה עושה פה? הטובים אליהם מה לעשות שם. ושם הוא מקבל את החיבוק ואת האהבה כביכול, המדומה הזאת, והוא מרגיש טוב, סבבה אחי, כולם שם אחים, כל ישראל ערבים זה לזה, כולם אהובים, כולם אה אחי, מה אחי, מה קורה אחי, מה זה, כפר עליך, איזה מילים, השתבח שם עולד, עד שהעסק עולה על סרטון, שמעת פתאום לא מכיר אף אחד, אבל אחי, אחי, אני ממש, אני אומר לכם, אני מקנה בהם, באיזה מהירות הם מגיעים לאהבת ישראל שם, זה פשוט מדהים, כולם שם ואהבתה לך כמוך ברמות, אה אחי, את העיניים שלי בשלך, השתבח שם, אני אומר לכם, אני לא יודע באיזה מירי אתם עושים את זה, ואני לא יודע באיזה מקווה הם טובלים, את האמת להגיד לכם, נראה לי שיש להם איזה מקווה מיוחד, לך תדע מה יש בתוך המקווה הזה, איזה מרכיבים, איך מישהו אמר לי פעם, כאן במקום הזה, אנרגיות, אנרגיות חיוביות, יש פה כל מיני איונים, איך קוראים לי איונים, שבוע, מבלבלים את המוח, ממציאים שמות, תגיד מה אתה מבלבל את השכל, אם אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי. איך כתוב בפסוק? בלב הלב ידברו. תדעו לכם, הלבבות מדברים. אני יכול לראות מישהו שמדבר איתי ואומר שהוא אוהב אותי, ואני מרגיש שהוא שונא אותי. אני מרגיש את זה בפנים. שהוא מבלבל את המוח ולא יכול לעמוד לידו שנייה גם. אני יכול לחוש על אדם שאוהב אותי. אי אפשר לשקר בדברים הללו. אני רוצה לתת לכם בואו נלמד גמרא ביחד, בסדר? אתם רוצים? בואו נלמד גמרא כרגע ביחד. בואו נלמד גמרא ביחד. הגמרא במסכת פסחים, בדף ממתת, מביאה כך. אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב, תעזוב עמו. יש כאלה עושים, עזוב, תעזוב אותו. לא. עזוב, תעזוב עמו. אתם יודעים מה התורה מתכוונת לומר? זאת אומרת, במילים פשוטות אני אומר, אני בוא נגיד לכם מה אומר התרגום אונקלוס. התרגום אונקלוס אומר, שאתה רואה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, משבק, תשבק, מה דבליבך, עלוי. מפירוש מילולי, תעזוב את מה שיש לך בלב על האיש הזה. וואה. על מה מדובר פה? בואו נספר את ההלכה הזאת, איזה גמרא, מסכת קידושין, מדברת בעריכות על העניין של, סליחה, מסכת בבא מציעא, מדברת בעריכות על העניין הזה של פריקה וטעינה. מה קרה שם? מצוות פריקה וטעינה. מה זה פריקה וטעינה? אני הולך בדרך, ואני רואה חמור שרובץ תחת מסעו. אבל הבית שם עליו מסע, עד שהמסעו חמור לא יכול לשאת. פעם מישהו יראה לי סרטון, ערבים, לקחו חמור, סרקיבו לו עגלה, והמיסו על העגלה, המיסו, ואתה רואה את החמור באוויר, העגלה ירדה, החמור אומר באוויר עושה ככה, תורידו אותי, תורידו. תגיד לי מה, זה סמי דרלה, אדוני, הם מעמיסים, הקובץ של העגלה היה הרבה יותר מהחמור, והעגלה היא על שתיים, אז העגלה עלתה באוויר, והחמור נדלה באוויר, מהקובץ הוא עושה ככה, מסכן הוא על פריילוף, הוא נמצא על... תגיד לי מה אתה עושה, תוריד את החמור, כמה אתה מאמיס, מה לא, שזה סמי דרלר. יש גם אנשים כאלה שהם טיפשים, מאמיסים על החמור יותר ממה שהוא יכול להכין. זה איסור דאורייתא, זה צער בעלי חיים דאורייתא, כמו אומרת. אז הוא יאמיס, מסכן, החמור רבץ, לא יכול לזוז. מה צריך לעשות? לפרוק מהחמור, כדי שהחמור מסכן יוכל לקום. אומרת הגמרא, יש מצוות פריקה וטעינה. שומעים? אני אקדים לגמרא הזאת עוד איזה גמרא
והגמרא אומרת ככה, אם יש לי מצווה של לפרוק מחמור אחד, ובצד השני של הכביש אני רואה מצוות טעינה, מישהו שמטעין על החמור והוא צריך עזרה, גם שם צריך לתת יד. את מי אני מקדים? את הפריקה לטעינה, או את הטעינה לפריקה? אומרת הגמרא, צריך להקדים את הפריקה לטעינה, למה? שם צריך להטעין חמור. פה יש חמור סובל, צער בעלי חיים דאורייתא, קודם תפרוק, אחר כך תטען. אומרת הגמרא, אבל אם יש לנו פריקה בשונא, פריקה באוהב וטעינה בשונא. מה? יש לי לפרוק מהאוהב, הוא אוהב שלי, ויש לי לפרוק מהחמור שלו, וכבר אמרנו שפריקה קודמת, אבל יש טעינה, אבל זה שונא שלי. אומרת הגמרא, לך תטעין ותעזוב את החמור הזה. בואי נא, איפה הכלל שאמרת? אמרת צער בעלי חיים דאורייתא. אומרת הגמרא, כן, צער בעלי חיים דאורייתא, אבל מה עם הבעל החיים הזה שאתה הבעל החיים הגדול הזה? מה איתך? אומרת הגמרא, כי איכי דנך פיה ליצרה. פירוש מילולי, אתה צריך לכפות את היצר הרע שלך. בטח שאתה שמח שהפריקה היא באוהב. יאללה, בוא נעזור לו, מסכן החמור. זה לא באמת מסכן החמור. פו, אמא שמו. הלוואי שמישהו אחר יעזור לו, שלא יודע, שיעוף מפה. אני לא רוצה לעזור לו. אומרת הגמרא, יש לך יצר הרע? לך! תעזור לו. תכף אני אתן לכם קושייה גדולה שמקשים התוספות מפה לשם. אוקיי. באה הגמרא במסכת פסחים, אני חוזר אליה, ואומרת, תקשיב טוב, אם יש לך חמור, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. שומעים? וואו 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 וואו, יש לי פה חמור של השונא שלי, רובץ תחת מסעו, אני חייב לעזור לו. אני חייב לעזור לו. שואלת הגמרא שאלה גדולה, רגע, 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 תגיד לי מה זה פה, מסבעה? מדברים פה תורה. איך התורה כותבת, כי תראה חמור שונאך, ומשרי לסנוי אל חברי. תגיד לי, התורה מתירה לסנוא יהודי? הרי נאמר לא תשנא את אחיך, בלבביך. נו, אז איך יכול להיות שיש מציאות כזו בכלל? שיהודי שונא את חברו, ואתה אומר, שמע, זה חמור של השונא שלך, תעזור לו. מה שונא? איך התורה מדברת על שונאים בכלל? שמו מה הגמרא עונה. עונה הגמרא, אתה צודק, אסור לשנוא. אסור לשנוא. אבל כאן מדובר באדם שמצווה לשנותו. למה? כי ראה בחברו דבר עבירה, דבר ערווה, שמצווה לשנותו. במצב כזה מצווה לשנותו, באה התורה ואומרת, חבוב, אפילו שמצווה לשנותו, כאן תעזוב את השנאה הזו שאתה שונא אותו בגלל העבירה שהוא עשה, ותעזור לו בבקשה. אוהו. אוהו, יפה. עכשיו תקשיבו טוב רבותיי, שאלה של התוספות, תשמעו שאלה. שואלים התוספות, תגיד לי, הרי האדם הזה עכשיו בא לעשות מצווה. אתה אומר לו תעשה מצווה, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לעזוב תעזוב עמו, הוא שונא אותו בגלל עבירה, יאללה חביבי לך תעזור לו. אומר התוספות הגמרא במסכת בבא מציעא, מה שהזכרנו כרגע, מה אמרה? אם יש מצווה באוהב ומצווה בשונא, איך תעזור למי? תעזור לשונא ולא לאויב. לא לאוהב, נכון? אומרים התוספות, רגע אחד, מה קרה פה? הרי האדם הזה עכשיו שהולך לעזור לו, הוא הולך להקים את החמור שלו, להוריד לו את המסע שלו. אתה אומר לי שהוא שונא אותו, ואז הוא עכשיו הולך לעזור לו, כי התורה ציוותה עליו לעזור לו. אומר התוספות, אני לא מבין. מה הגמרא אומרת שם בבבא מציעא? לך תעזור לו, למה? אם יש לך שונא ואוהב, כי איך וידנך פיה ליצרה. איזה יצרה? איזה יצרה? מה, אני שונא אותו בגלל יצר הרע? או שאני שונא אותו כי התורה אמרה לי לשנוא אותו? מי אמר לי לשנוא אותו? התורה אמרה שמי שרואה בחבר שלו דבר המגונה, דבר ערווה, צריך לשנוא אותו, משנאך השם אשנא. מה אתה אומר לי? תשמע, תכפה את היצר, איזה יצר הרע. באה ההלכה אומרת לי, תשנא אותו. אחר אומרת לי, תשמע, איזה יצר הרע יש לך, למה אתה שונא אותו? תגיד לי, מה אתה רציני? מה הולך כאן? אני מקווה שאני ברור. אולי עשיתי לכם יותר מדי פלפול, אתם חושבים שאתם שיעור בגמרא, אבל צריך כנפיים קצת להיכנס, אולי אתם נרדמתם בעמידה. אני עוד פעם חוזר, אם יש לי מצווה לשנוא אותו, מה שייך להגיד לכפות את היצר? על איזה יצר אתה מדבר? אין לי שום יצר, אני שונא אותו כי אדך אמרה לי לשנוא אותו. תגיד לי לא לשנוא אותו, אני לא שונא אותו. תשמעו איזה תשובה, אתם מתעלפים.
אומר התוספות, תדע לך, כשאתה סנית אותו בגלל מצווה, למה סנית אותו? אתה סנית אותו בגלל שכתוב בהלכה, נכון? כתוב בהלכה שצריך לסנות אותו. אוטומטית, בגלל שאתה סונה אותו, לא משנה בגלל הלכה, לא בגלל הלכה, אתה סונה אותו? אוטומטית הוא מרגיש שאתה סונה אותו, הוא סונה אותך. זה ככה עובד, לב עובד מול לב. הלבבות זה כמו מגנט, הוא מרגיש שאתה סונה, הוא נהיה סונה שלך. כשהוא סונה אותך, אומר התוספות, אוטומטית נוסף לך שנאה בגלל השנאה שלו. אתם מבינים על מה אני מדבר? תסתכלו מה שאני אומר לכם. ועל השנאה הזאת אומרת התורה, פה אתה צריך לכפות את היצר הרע שלך. אתם לא הבנתם מה אמרתי, אני מקווה מאוד שאני ברור. רבותיי, אתם מבינים? זה כמו פינג פונג. טונג, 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 הוא מחזיר לו. הלו, נתת לו שנאה, אפילו שזה שנאה של מצווה, אוטומטית הוא שונא אותך. כשהוא שונא אותך, אוטומטית נוספה לך שנאה בגלל השנאה שלו. זה כבר לא שנאה שאתה רציבת. תכפה את היצר הרע שלך. אני רוצה שאנחנו נבין, רבותיי, שנאה גוררת שנאה, אהבה גוררת אהבה. כשאני אלמד לאהוב, הכל יהיה גמד. רבותיי, חז"ל אומרים, אהבה מקלקלת את השורה. אהבה מקלקלת את השורה. מה זה? איזה שורה? אהבה מקלקלת את שורת הדין. מה זה אומר? וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו. איזה שורה? תגיד לי, זה שורת הדין? אברהם אבינו, אדם גדול כמו אברהם, שהיה עשיר גדול, והיה צדיק גדול. יש לו משרתים. הוא צריך לחבוש את החמור שלו. תראו לעצמכם, רבותי, מרן הרב עובדיה קם בבוקר, מתחיל לחבוש את החמור. תראו לעצמכם תקופה של חמורים. שיש חמורים. היה, אני יודע מה, משה רבנו צריך לחבוש חמור? מה, היינו משרתים? ובוודאי של אברהם אבינו היה, היה את ישמעאל, היה לו את אליעזר. למה אתה לא נותן להם לחבוש את החמור? אומרים חז"ל, אהבה מקלקלת את השורה. מה זה אומר? אף על פי ששורת הדין אומרת, שהשכל אומר, תשמע, במצב כזה צריך שמישהו אחר יחבוש לך את החמור. מרוב שאתה אוהב, אין לך זמן אפילו לחכות, אתה ברוב לחץ. אני אשאל אתכם שאלה. יש לך עכשיו חמור, בסדר? יש לך חמור, יש לך סוס, וצריך לרתום אותו, לא יודע, לעגלה, לרתום עליו עכשיו, אני יודע מה הייתה עוקף. וממתין לך שם מישהו בפינה עם טינק ג'יימס בונד, שיש בפנים 25 מיליון דולר. בוא, תרתום, בוא, ארתום ריך, בוא, נבא שוויקי, בוא, התחיל לשיר לו שם שיר של אליהו, בזכות אליהו הנביא אבנה. הלו, אל תרתום, את בלבלת המוח, אין לי סבלנות. תן לי, תראה, כסף, שוגע. אתי גם בחמון, שבוך את העצמות. אין לי זמן בשבילך. למה, הוא שירתום, איך הוא ירתום? זה בא, זוז, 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 את שגע אותי, זוז, את תיגע, את תיגע, אבל אני עוזר שלך, את תעזור לי, אתה מפריע, לך. כשאוהבים, אין זמן. בשביל זה תראו רבותיי, אדם שעובד באהבת השם, עובד בזריזות. הוא עובד בזריזות. העבודה שלו היא בזריזות, היא בשמחה. היא נעשית בצורה כזאת של, כמו, איך מגדיר את זה רבנו יונה עליו השלום? בספרו שערי תשובה, תנועת הצדיקים כתנועת האש המאיר. ראיתם אש? איך היא רצה אי מלא? ככה הצדיקים. האש בתוך הלב שלהם בוערת באהבת השם. הוא לא יכול להמתין. יש אבל עוד מאמר. על כל פשעים תכסה אהבה. אתם יודעים מה זה? אם אתה רואה מישהו שמדבר רע על מישהו, יש לך פה רק עדות אחת, לא יותר. לא מה שהוא אמר, אלא הוא שונא אותו. מה הקשר? למה הוא מדבר עליו רע? כי הוא שונא אותו. מי אמר לך? הוא לא בסך הכל אומר, לא, הוא שונא אותו. אם הוא לא היה שונא אותו, אז אוטומטית על כל פשעים תכסה אהבה. אני אשאל אותך שאלה, אם מישהו יספר לך משהו רע על אבא שלך, מה תגיד לו? מה? מה אתה אומר? אני אפוצץ אותו. יש דבר כזה? אני אפוצץ אותך אם אתה מדבר ככה על אבא שלי, היה טמבל. מה, בוא נעשה, הוא אמר משהו, תקשיב, סתום את הפה, זה אבא שלי, הטמבל. מה, אם זה אבא שלך, אז מה? כל פשעים תכסה אהבה, שמע, על אבא שלי אל תדבר ככה. זה לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? אולי הוא צודק. אדוני, טיפש אתה, זה אבא שלו. אדם לא יכול לקבל על אבא שלו, על אמא שלו, על מישהו שמאוד אוהב אותו,
שטויות שאתה תדבר. על כל פשעים תחסה אהבה. אבל תדעו לכם, מישהו ששונא, הוא מחפש איפה יש רע. רבנו בחיה כותב, יש אנשים שהם גלגול של זבוב. אתם יודעים מה זה זבוב? הזבוב הוא נודניק. אין נודניק כמו הזבוב. אתם יודעים, מרוב שאני שונא את הזבובים, אני רואה אותם נתפסים, על כל זה אני נהיה שמח. אבל ברור שעוד פחות עוד אחד המשוגע הזה. נודניק כזה, בא לך, שבוע שעבר צעקתי פה השם, מלך יחס לזבוב מתוך הגרון. שמעתם שנחנקתי? מה חייסבול עלסתי בפנים? תגיד לי מה את זה? הוא רצה גם להגיד השם מלך, הוא רצה להגיד איתי ביחד. מטורף! היינו אתמול בצפון, אני רואה בחצר, תלויה מלכודת זבובים, כתוב שם, המפלצת הירוקה. רבותי, אתם רואים שקית? כזה גובה זבובים. ככה! מפוצצות זבובים! לא מסתכל טוב, יש תבח שם עולה. הרי יוכל השם כדיליטני ולא שימחת אויבי לי. הנבל הזה, אתה אוכל, יושב לך על הסטייק, יושב לך על האוזן, יושב לך על האף, שגע אותך, לך! אבל תראו את הזבוב, אומר הרב. הזבוב הזה, מי שלא יודע, יש לו 1,000 עדשות בכל עין. 1,000 עדשות בכל עין. הוא רואה אותך מכל זווית. הוא רואה אותך מפה, הוא רואה אותך מכל זווית. ושזה אנשים לפעמים עושים, מה שבו, הרגתי אותו. והזבוב מלבר עושה לך, איפה אתה, גנוב? כשאתה עשית ככה כבר באמצע, אני הייתי שמה. איפה אתה? הוא רואה אותך מכל זווית. אותה הזבוב, אומר רבנו ברכי, אתה יודע מה הוא עושה? אפילו שהוא יראה גוף שלם. כל הגוף שלם, ברוך השם, כולה חפרת יום הבך. אבל בקצה יש איזה פצע קטן כזה, נשרטת, כזה. פתאום אתה רואה אותו מגיע, עוזב את כל הגוף בישר לפצע. נחשמך, לך, שורף לי גם בלעדיך, לך. אתה שולח אותו? עוד שנייה. אומר רבנו בחיי, יש אנשים שהם כאלה. מראו, אדם שלם, הכל טוב. משהו אחד לא טוב, הם לוחתים בדיוק על הפצע. הוא כזה והוא כזה. אבל למה? אבל יש לו כל כך הרבה טוב. יש לי רק אינפורמציה אחת לך, אתה שונא אותו. רבותיי, על כל פשעים תכסה אהבה. מי שמספר לי שהוא אוהב את אשתו, שאוהב את בנו, שאוהב את חברו, ובגלל מעשה קטן הוא מחק אותו, אני אגלה לו סוד. אתה אף פעם לא אהבת אותו, לא אהבת אותה. אתה שקרן. למה? כי אף אחד בגלל מעשה של אבא שלו עשה, הוא לא ימחק את אבא שלו בשנייה. אם בכלל. יש אנשים מטורפים שמוחקים את ההורים שלהם. הבן אדם נורמלי? אבא שלי, אז מה? עכשיו. הלו, על כל פשעים תכסה אהבה. מי שאוהב לא יכול לראות רע. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו או לא? אני שואל. אנחנו מברכים, ברוך אתה השם, הבוחר בעמו ישראל באהבה, אוהב את עמו ישראל. אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. אהבתי אתכם, אמר השם, לא סתם ברכות, אני דרך פסוקים. בני בכורי ישראל, זה מילים שלא נתפסות. ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. ואשים את הרב חורבה והרב שממה. קדוש ברוך הוא אוהב אותנו. נו. שאל אתכם שאלה, השם רואה בנו מה שהוא ראה או לא? הוא אוהב אותנו, רואה או לא? מה אומר בלעם הרשע? לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל. מה? השם לא רואה רע. השם לא רואה רע בעם ישראל, רואה רק טוב. לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, אדוני אלוהיו עמו תרועת מלך בו. שלמות. השם יש לו אהבה. השאלה אם אנחנו אוהבים אותו. תגיד לי, אתה אוהב את השם? בטח אני אוהב אותו. מתי? שהוא נותן לי כסף, וכשלא. איך אמר פעם מישהו, מה שלומך? ברוך השם, כבוד הרב, ברוך השם! אחרי יומיים, הרב פרוש, מה נשמע? מה היום, איך אתה מרגיש היום? היום לא כל כך ברוך השם. יום הבול. אתה מבין, אם השם הוא תלוי במזג האוויר. שהוא מביא, הוא על הכיפה. כשהוא לא... מה, אתה עושה צחוק? מה? מה אני, איפה, מה? תגיד לי, אתה רציני, אני חייב לך משהו? הרי מי שחייב זה אתה. הוא לא חייב לאף אחד שום דבר. כל מה שהוא עושה זה חסד אל כל היום. חסד אל כל היום. תדעו לכם, רבותיי, כתוב בתהילים. ולך, אדוני, חסד. כי אתה תשלם לאיש כמעשהו.
אף אחד לא שם לב לקושייה גדולה במילים הללו. מה כתוב פה? מה? חסד? למה קוראים חסד? אני שואל אתכם שאלה, מה קוראים חסד? אם אני חייב עכשיו למישהו $5,000 ואני בא מחזיר, אני אומר לו, שמה, אני עושה לך חסד. קח את $5,000 שלך, אני ממש עושה איתך חסד. מה אתה עושה לי? תחזור עוד פעם, תחזור, שאני אוריד לך את הראש עכשיו. מה אמרת? אתה עושה לי חסד, ים חרבת, אני הבאתי לך $5,000, חיכיתי להם שנתיים, תודה רבה, הועלת בתורך להחזיר לי, ואתה קורא לעצמך, עושה לי חסד? תתבייש לך. מה? אני שואל אתכם שאלה, עבדת אצל מעביד? סוף החודש, אני אומר לך, הלאה, אני עושה לך חסד, קח משכורת, ממש חסד, אני אומר לך חסד. תשמע, תשמע, תעלה את המחיר, שלא תעשה את חסד! תעייב לי, עבדתי, קראתי, תשמי, תגנוב את זה, תגיד לי, קמתי בצד החמה, חזרתי בצד הנשמה, אתה אומר לי שאתה עושה לי חסד, אתה חייב לי! חייב. חייב זה לא חסד. איך זה יכול להיות, כשאוכל השם חסד, מה החסד שלך? ידעת שלום לי שכמעשהו. אם זה כמעשהו, אז השם, אדם עשה מעשה, מגיע לו תמורה. למה אתה קורא לזה חסד? אתם יודעים מה התשובה? המדרש אומר שאמר הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לכל אדם, יכול להגיד הקדוש ברוך הוא לכל אדם, מי יקדימני ואשלם. אתם יודעים מה זה מי יקדימני ואשלם? אומר המדרש, יבוא אדם לקדוש ברוך הוא ויגיד לו, ריבונו של עולם, חזרתי מהעולם הזה כמו חייל, עבדתי אותך בנאמנות, הנחתי תפילין, יאללה, לימדו אותי בעולם הזה, רבנים, דיברו בשיעורים, אמרו היום לעשותה, מחר גבי שכרה, הנה עכשיו זה המחר. מה אני מקבל על התפילין? תעמוד, תן לך בוקס עכשיו. מה? למה מגיע לך כלום? למה? למה? הנחתי. טוב, מה עשית? הנחתי תפילין. איפה? על הראש ועל היד. מי נתן לך ראש? אתה השם. מי נתן לך יד? גם אני. אז לא מגיע לך כלום, סתום את הפה שלך. אם לא היה לך יד, לא היית יכול לשים תפילין, לא היה לך ראש נחת, נכון? טוב, רגע, שמתי מזוזה בדלת. מי נתן לך בית שתוכל לשים שם מזוזה? הבאתי ילדים, מי הביא לך אישה שיהיה לך ילדים? מי נתן לך ילדים? הלאה, דבר איתי. בקיצור, רבותיי, אומר המדרש, ברור לך, יכול להגיד לך, חמודי, מי הקדים אני והשלם? מי שהקדים אותי ולקח לעצמו ראש לבד, עשה לעצמו ראש, או שעשה לעצמו יד, או שהוא הביא את הבית, אז שיקבל שכר. תגידו, יש אחד כזה? יש מי שיכול להגיד, שמע, את הראש אני הבאתי ביבוא אישי. הוא לא הביא לי. איזה ייבוא אישי? איזה ייבוא אישי? אח שלי! ראש ביבוא אישי זה ראש בלטה, חמוד שלי. אין כזה ראש. אז השם לא חייב לך כלום. אז זה אומר המדרש. על זה נאמר, הולכה השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו, כי באמת לפי עניין, לא מגיע לך כלום, כי כל מה שיש לך, אדם נותן כסף לצדקה, אומר לך, תגיד, של מי הכסף? אני הבאתי לך כסף, ואתה נתת את אותו כסף שלי. אז מה אתה משחק אותה? אתה רק עברת את זה. מה אתה אומר? זאת אומרת, רבותיי, שאנחנו צריכים ללמוד לדעת שאהבה מתבטאת בנתינה. אהבה מתבטאת במשהו שהוא לא תלוי בכלום. אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. אתם יודעים, אהבה מקלקלת את השורה. אהבה מקלקלת את השורה, זאת אומרת שאין כללים. אני יכול לעשות דברים שנראים הכי מוזרים בגלל האהבה. אני עושה דברים שאני לא חייב בכלל. תראו, אני אגיד לכם, יש גמרא. הגמרא במסכת ראש השנה. ממש בסוף המסכת מדברת על התקיעות של ראש השנה. אנחנו מתקרבים לראש השנה, עכשיו זה היעד שלנו, היעד הבא. בראש השנה, כולם יודעים שראש השנה גולת הכותרת שלו מה זה? תקיעת שופר, יום תרועה יהיה לכם. יופי. מה זה יום תרועה יהיה לכם? תרגום אונקלוס, יום יבבה יהיה לכון. מה זה יבבה? יבבה זה בכי. אוקיי. יום תרועה יהיה לכם, יום יבבה. התורה אומרת צריך לתקוע בשופר. באיזה קול? קול של יללה, קול של יבבה. מה זה תרועה? הסתפקה הגמרא, האם תרועה זה גנוחי גנח או ילולי ילל? זאת אומרת,
יש לנו תמיד, הגמרא אומרת, והעברת שופר תרועה, תעבירו שופר בכל ארציכם. כל תרועה פשוטה לפניה ופשוטה לאחריה. היום אנחנו נומדים קצת גמרא, ספרנו את השיעור קצת, כן, בעיון. בואו נלמד קצת. הגמרא אומרת, יום תרועה יהיה לכם, יום יבבה יהיה לכון. אז אני יודע שצריך תרועה, ויש לנו כלל שכל תרועה לפניה פשוטה ואחריה פשוטה. מה זה פשוטה? כל פשוט, כל ישר. זה תקיעה, מה שאנחנו קוראים. מה זה התרועה? לא יודע. אולי יבבה, מה שנקרא גנוח הגנח, או ילול ילול. יש אדם שבוחר ככה. ויש... יש עד מסכן, כתפס לו הסטארטר. אמרת הגמרא, תשמע, זה שני סוגי מחי. אולי התורה התכוונה לגנוח הגנח, לארוכות, טו, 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 מה שאנחנו קוראים היום שברים, או מה שנקרא, אנחנו קוראים לו תורה, שזה ילול ילל. מה זה? לא יודע. לא יודע. מדאורייתא היית צריך לתקוע בשופר, רבותיי, בראש השנה, תמיד גם התקיעות. מצחיק. 9 התקיעות. כמה? 9. כמה אנחנו תוקעים היום? 100 ועוד אחד. תאמין לי, רק הדתיים יכולים לעשות דברים כאלה. איך הגעת מ-9 ל-100, שלי? אתה לא נורמלי. מילא תחמיר, תעשה 18, זה כבר פי 2. 30, אימאלה, 50, משוגע, 70, מדרוב, 100, נדפק לך המוח לגמרי. תגיד, איפה הלכת? התשובה היא, 9 היה צריך מהתורה להיות. היום אנחנו עושים מהתורה 30. למה? כי אני לא יודע למה התורה התכוונה. אז אני עושה קודם כל תשת. תקיעה שברים תקיעה, תקיעה שברים תקיעה, תקיעה שברים תקיעה. אולי זה התקיעה שאמרה התורה. אחרי זה אני עושה 3 פעמים, תרת, תקיעה, תרועה, תקיעה. אולי זה זה. ואחרי זה אני אומר, רגע, אולי זה שניהם. כי ההתחלה, הגמרא אומרת, בהתחלה אדם בוכה, ואחרי זה, אז עושים את שניהם. תשרת, תשרת, תשרת. ביחד זה יוצא 9 קולות, 9 קולות, ועוד 12. כמה ביחד? 30. בזה יצאת ידי חובה מהתורה. זהו! זה יצאת כל הווריאציות. דרך אגב, אני אשאל אתכם שאלה אחרת. למה לא עושים תרשת? זו שאלה שהגמרא שואלת. תקיעה, תרועה, שברים, תקיעה. למה את זה לא עושים את הווריאציה הזאת? אולי גם לזה התורה התכוונה. הגמרא אומרת, זה לא יכול להיות. אף אחד לא מתחיל לבכות ככה. אין דבר כזה. מתחיל לבכות, ואחרי זה מתפרד. זה מצוי. שיבכו כל שונאי ישראל בעזרת השם. שיבכו בעד החלון תיאבב, הם סיסרא שתיאבב, היא וכל שונאי ישראל. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי. שימו לב. כמה קולות אתה צריכים לתקוע בראש השנה היום? 30. בוא נע, אח שלי, איך הגעת ל-100? רק שהשם יעזור לי. שואלת הגמרא את השאלה הבאה. מפני מה תוקעים בראש השנה שהם יושבים ותוקעים ומרעים כשהם עומדים? למה זה? יש לנו תקיעות במיושב, נכון? בהתחלה, שאחרי שהספר תורה למונח על הטבע, לא מחזירים את הספר תורה. למה? למה בראש השנה משאירים את ספר תורה להיכל ותוקעים? כדי להזכיר את מעמד הר סיני, שבמעמד הר סיני גם היה תקיעות, וזו זכות גדולה שלנו שאמרנו נעשה ונשמע, וזה באותו רגע זכות ענקית לעם ישראל, זה מיליץ יושר ענק. משאירים את ספר התורה, תוקעים ומחזירים ספר התורה למקום. כמה קולות תקענו עכשיו? בספר התורה לידינו 30. בחזרת השעץ, תוקעים עוד פעם, בסליחה, בתפילת הלחש שאנחנו תוקעים עוד 30. בחזרה עוד 30 כבר, 90. בסוף בקדיש תתקבל עוד 10, תשרת, תשעת, תרת. הנה 100, סוף התפילה בא החזן, נפח את הריאות שלו ו... מביא לך אחד, מעיף לך את האוזניים, ואתה... 101! ויש כאלה עושים עוד 30 תקיעות של רשי. למה יש תקיעות של רשי שהן קצרות מאוד? רשי אומר, זה חייב להיות קצר. 3 תרומיתין, לא 9. אז בכלל, אז אתה שומע שם, לא מספיק שראו, מה העניינים אתכם? תגיד לי, 130 קולות, אח שלי, איפה הלכתם? שואלת הגמרא, למה? אתם יודעים מה הגמרא עונה? כדי לערבב את השטן. מה? אני אנסה טו-טו-טו-טו-טו, השטן מתחיל. נכניס אותו לסחיטה, אלף סלט, אז כן, כי אם יש חכורת, שוכר מתואר מוצר ראש השנה. ולא איפה אני? ולא אני כבר ראש השנה, לא הספקתי כלום. תגידו לי מה זה רציני, מה זה שטן מתערבב?
ממה התערבב? תגיד את הרציני, מה הולך כאן? מה זה לערבב את השטן? אלא רבותיי, רש"י אומר, לפי שכשרואה השטן שישראל מחבבין את המצוות, מסתתמין טענותיו. טוב. בר הגאון רבי עקיבא איגר ומסביר. אומר הגאון רבי עקיבא איגר, עליו שלום, תקשיב טוב. מה הפשט? אומר, תראה, כשעם ישראל תקעו 30 קולות, הם כבר יצאו ידי חובה. למה הם דוקים עוד 30 קולות? לערבב את השטן. מה זה נקרא? הוא מסביר את רש"י, שכשרואה השטן שישראל מחבבין את המצוות, מסתתמים טענותיו. למה מסתתמים? כי הוא רואה שעם ישראל עושים מאהבה, לא מיראה. מי שעושה מיראה, אם אני עושה דברים רק מפחד, אני עושה רק מה שאני חייב, נכון? מסיים את המלאכה והולך. אבל אם אני עושה מאהבה, אז אני אומר, תעשה לי כוס תה. כפרה עליך אבא. מביא לו תה, מביא לו עוגיות, מביא לו ליד זה שוקולדים, מביא לו אני יודע מה כל מיני פיצוחים. ביקשתי תה. אבא, תה לבד. עוגה אבא, של יום הולדת, עם השוקולד למעלה, עם הסוכריות. אבא תאכל. אתה יודע איזה אבא? אתה לא מבין מה זה אבא. אתה נותן ביס בעוגת שוקולד הזאת עם התה? זה יורד לך. וואו, אתה מרגיש פה כל החלל של הבטן. גן העדן יורד לך. כל ביס, עולם הבא. אבל לא ביקשתי. מה אתה צריך לבקש? אבא! יודעים, אצלנו בבית היו יודעים תמיד. אם היינו שואלים את האורחים, אתה רוצה לשתות? אבא שלהם מסתכל ככה. מה אתה שואל? תביא, מה אתה שואלים שאלות? אז כאלה שואלים אותך, אתה רוצה לשתות? פנו של עולם, תעזוב שהוא יגיד לא. תעזוב שהוא יגיד לא. ברוך אתה בבואך, ברוך השם בצאתך, טוב שבאת, עוד יותר טוב שהלכת. מה אתה בא בכלל? תודיע שאתה בא, נדע ללכת. תודיע שאתה בא, נדע ללכת לפני זה מהבית. תגיד, אתה נורמלי? ככה באים? מהפתעה? מה אני אעשה איתך עכשיו? זה בעיה. טוב. אומר רבי עקיבא איגר, עכשיו זה מובן. מי שעושה תשובה מאהבה, מיראה, מה דינו? אז דונות נפחים לו לשגגות. זה יצרה, לא אכפת לו. אבל הוא אומר, כשיש אהבה, זה כבר תשובה מאהבה, אז דונות נפחים לזכויות. עכשיו, עם ישראל מראים לקדוש ברוך הוא שמאהבים אותו. הנה, עשינו 30 קולות, ועושים עוד 30, למה אנחנו חוששים שצריך גם תפילת הלחץ וכו'. זה תשובה מאהבה. בא השטן ואומר, ריבונו של העולם, אומר לו, כן, מה אתה רוצה להגיד? בבקשה. הרי כל מילה שהוא יאמר, כל עבירה, חזק וברוך, שימו להם עוד מצווה. אז הוא רואה את זה, עושה, יש לך מה להגיד היום? ריבונו של העולם, אני נהייתי חסיד ברסלב. רבי נחמן אומר, בראש שנה לעשות תענית דיבור. לא מדבר מילה. חזק וברוך. לך. סע לאומן. אין לך מה לעשות פה. סע. כן, רבותיי. אהבה על כל פשעים תכסה אהבה. בואו נגיד לכם משהו עוד יותר מפחיד. יש גמרא במסכת ברכות, לכאורה לא מובנת בכלל. הגמרא אומרת, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא. שמעו שאלה, לא שאלה שואלים את הרב עובדיה, שואלים את רבי שמעון ברוך הוא תלמידיו. שאלה ממלאכי השרת לבורא. ריבונו של עולם, המלאך מצביע. כן, אתה, מה שלך? יש לי שאלה, ריבונו של עולם. מה השאלה? תגיד לי, ריבונו של עולם, הרי אתה עושה כל מה שכתוב בתורה. כתוב שהקדוש ברוך הוא מקיים את התורה. כל התורה שהוא כתב, הוא מקיים אותה. כל מה שכתוב בתורה שהוא מקיים. אתה אמרת בתורה שלך שאסור לקחת שוחד ואסור לשאת פנים. לא תכירו פנים במשפט כקטון כגדול תשמעון. כתוב או לא כתוב? כתוב. ואתה אומר, ואתה אומר לעם ישראל, יברכך אדוני וישמרך. חזק וברוך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. חזק וברוך. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אתה נושא פנים לישראל ואתה עוד כותב את זה בתורה ככה בריש גלי. מה זה? כתוב, האל אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אתה כתבת את זה בתורה בעצמך. האל הנאמן שומר הברית והחסד לאהביו, לא יישא פנים, לא ייקח שוחד. איך אתה כותב יישא השם פניו אליך? תשמעו תשובה יותר מפחידה מהשאלה. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, מה בברכות? תראו, אני אגיד לכם מה קורה פה. אני אמרתי לעם ישראל
ואכלת וסברת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה שנתן לך. אני ציוויתי אותם לעשות ברכת המזון. מי ששבע, יברך ברכת המזון. מדאורייתא, שיעור אכילה שמחייב ברכת המזון זה שיעור שבעה. אם לא שבעת, אין חיוב. באו עם ישראל, אומרת הגמרא, עם ישראל באים ומחמירים על עצמם אפילו בכזית וכביצה, ומברכים ברכת המזון. כבר בכזית וברכת המזון. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, וכי אך לא אשא להם פנים לישראל, שאני אמרתי ואכלת וסברת, והם מחמירים עליי עד כדי שבעה, עד כדי כזית וכביצה, ואיך לא אשא להם פנים. מישהו הבין פה תשובה? אני לא. אני לא מבין תשובה. אחד בא אומר לך, למה לקחת שוחד? אמר לי, הבן אדם שם לי 500 אלף דולר, איך אני לא אשא לו פנים? אמר לי, מה אתה? זה אבא של השוחד. מה עונה הקדוש ברוך הוא? שמרו חבר'ה, אין לי ברירה. אני אמרתי, והם עושים יותר. מה זה? אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא פשוטה. אני חשבתי על השאלה הזאת, תשמעו איזה תשובה יפה נתעלתה לי בסייעתא דשמיא. זה אמת לאמיתה. זה על אותו יסוד שאמרתי כרגע. דרך אגב, החידוש הזה עלה לי בשנייה הזאת משמיים, פילי פלאות. עכשיו, היה לי תשובה, אבל עכשיו יש לי משהו נפלא. התשובה היא פשוטה. תראו כמה זה אמיתי. אומר, תראו, תראה, אני בכלל לא נושא להם פנים. אתם קוראים לזה לשאת פנים? אני לא נושא פנים. עם ישראל, מה עושים? אני חייבתי אותם במשהו? אם היו עושים יראה, הם היו רק בסביעה, מברכים. הם כל כך אוהבים אותי, שהם מברכים מתי? אפילו בכזית. אם יש אהבה, אז ודאי שאני נושא פנים. זה לא שאני נושא פנים. הנשיאות פנים שלי, אתה יודע מה זה? אפילו הזדונות נהפכים לזכויות ממי למה עם ישראל. זכאים או חייבים? מה הם? זכאים? אז מה אתם רוצים? זה הדין. מה אני קבעתי בתורה שלי? שאם אדם עושה מאהבה, הזדונות נהפכים לזכויות. זה דין או לא דין? זה דין. אז מה אתם שואלים? למה אני עושה פנים? אני לא נושא להם פנים. הם מדקדקים והם נושאים מאהבה, אוטומטית הכל זכויות. מה מגיע להם? מגיע להם הכל. אז זה נשיאת הפנים. נשיאת הפנים זה לא שהוא נושא לך פנים ועושה לך מערוף. לא! הזדונות נהפכים לזכויות. אז עם מי יש לדבר, תגידו לי? אבל אם אני אבין מה פירוש המילה אהבה, מייהב, מייהב בארמית זה לתת. כמה תיתן יותר, תאהב יותר. כמה תשקיע במצווה יותר, תאהב יותר. כמה תשקיע באשתך יותר, תאהב יותר. תשקיע בילדים יותר, תאהב יותר. דרך אגב, מי שלא יודע, רבותיי, סטטיסטיקה עולמית. אתה אוהב את הילדים שלך? בטח, כל אחד אוהב את הילדים שלו. שאלה פשוטה אחת לי לך. איזה ילד אבא אוהב יותר? אני בטוח שהרבה טועים בזה. ילד רגיל או בר מינן, ילד שנולד עם מגבליות. מגבלה כזאת, בר מינן או מגבלה אחרת. יש מגבלות קצנות יותר ויש גדולות יותר. רבותיי, הסטטיסטיקה אומרת כמה שהמגבלה בר מינן יותר גדולה, אהבה של ההורה יותר גדול לילד. למה? מה הפשט בזה? מה הקשר? איך יכול להיות? עד רבה, כמה שילד יותר טוב, צריך לאהוב אותו יותר, לא? ממש לא. אלא מה? כמה שההורים משקיע יותר בילד, הוא קשור יותר לילד. ילד מוגבל, בר מינן, כל הזמן צריך טיפול. גיל 13-14, כמו בגיל 3 אותו דבר. זה לא נפסק. אז הקשר, יש כאלה אפילו חושבים בר מינן, שמי שנפטר לו ילד מוגבל, אז זה, נו מה, מי מת? חייאת. רק היה נטל. טעות. טעות נורא וחמורה. בשביל ההורים האלה, זה העבודה הכי גדולה בעולם. הם קשורים אליו ביותר. כשמשקיעים, אוהבים. אדם שקם בבוקר לתפילה, אפילו שהוא עייף, זה עוזר לו לאהוב את השם. אדם שקולט תפילין מהודרות, הוא משקיע יותר כסף, זה גורם לו לאהוב יותר את השם, לאהוב את המצוות. אדם שמשקיע בשבת, זה גורם לו לאהוב את השם. אדם שמשקיע באשתו, זה גורם לו לאהוב את אשתו. אבל זה לא מלל. אני אוהב אותך, אני אוהבת אותך, כפר עליך, כפר עליך, מתה עליך, מתה עליך. בוא נגיד קדיש. שתי מתים, בר מינן. פעם מישהו שאל את הרב, אמר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה. מה? תגיד לי, למה כשבר מינן בהלוויה, בן אדם מת, שתי מקלות, ארבע אנשים. אחד מפה, אחד מפה, אחד מפה, אחד מפה. בחופה, ארבע אנשים, ארבע מקלות. הרב, חושב, עמד שם איזה לץ אחד, אומר לו, הרב, אני יכול לענות לו? אמר לו, אתה יודע, אמר לו, בטח. אמר לו, מה? אמר לו, מה הבעיה? פה קוברים אחד, פה קוברים שתיים. רק היום,
לפני השיעור, אני בא להיכנס לפה, תפסו אותי בטלפון. כל שנייה טלפון, ברוך השם. אין שקט, ברוך השם. אז אני שומע טלפון, קשרת אליי מישהי, כבוד הרב, אתה יכול לעזור לי? כן, גברת, מה קרה? בעלי בן 50, נסע לחול, לתאילנד, לטייל. חזר ואמר לי, אני רוצה להתגרש. חר, אינשאללה, מה קרה? זהו, אין לי כוח יותר. אני רוצה חופש. חופש הגדול. שמעתם? איזו אהבה. איך הם התחתנו, אני מתאר לעצמי, איזה לימוזינה הגיע, שתו תפוזינה. מה לא היה? כל הזינה היה שם. זינה וזינה וזינה, היה זינה מלא. כל התפוזינה, זינה, מוזינה, כמוזינה, יקוזינה, לא יודע מה לא היה שם. הכל היה. עיפו יונים, עיפו בלון, בתוך בלון, בתוך בלון, בתוך בלון. עוזבים אותם ומודים לחלל. יישאו שלום לעם. שלום, שלום, מזל טוב, מזל טוב. מלאכי השרת מגרד להם בגב עם הבלונים. מה, שולחים להם דרישת שלום מלמטה, התחתנו זוג. שופרות בגודל של שבט זולו. מה אתה חושב, ככה נפים יש שם. זיקוקים, אל תשאל, כמו מעמד הר סיני, קולות, ברקים, קול שופר, אל תשאל מה אין שם. חוץ מדבר אחד, אהבת אמת לא נמצאת. הזמנה לחתונה, עיניי נפגשו בעיניה. וזה התחיל כך. עיניי נפגשו בעיניה. קיבלנו ממש הלם. והחלטנו לשתף אתכם ברגעים הגדולים שלנו. וואו. זה נשמע כזה גדול וענק, וזה כזה נבוב וריק. כזה קשקוש. מתי עיניך נפגשו בעיניה? לפני 10 שנים, אנחנו חיים ביחד בדירה. העיניים שלכם כבר לא אותו עיניים. זה עיניים של זקן כבר, 10 שנים. או כבר 10 שנים חיית באותו דירה. על איזה אהבה אנחנו מדברים? על מה אנחנו מדברים, רבותיי, כשאנחנו קוראים לאהבה אהבה? האם יש מילה כזאת שנקראת על כל פשעים תחסי אהבה? האם באמת יש כאן אהבה שמקלקלת את השורה? האם אני מסוגל לראות חיסרון ומום בשני? כן או לא? אני מסוגל לתת מעצמי? לתת מעצמי? באתי בשביל להתחתן כדי לקבל או כדי לתת? כל אחד בא רק על מנת לקחת. הוא ייתן לי, הוא יעשה לי, הוא יביא לי, וככה הבית נראה. בגלל כגודל הציפיות, כגודל האכזבות, והנה בבקשה, אתה רואה בסוף מה קורה. צריכים לדעת, בית שלא נבנה על תשתית של אהבת אמת, שיש בסיס אמיתי של יראת שמיים, בסיס אמיתי של אהבת השם, ביחד עם זה כורכים את האהבה שלנו, את אהבת השם, ביחד עם האהבה שלנו. כי הקדוש ברוך הוא שזוג אוהב, שזוג אוהב, זוג שאוהב, מה כתוב? שכינה ביניהם. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. מה זה זכו? מה זה זכו בפייס? זכו זה נזדקחו. כל אחד זיקח את המידות שלו. הוא זיקח את עצמו ומסוגל לחשוב על מישהו אחר מחוץ לו. מה שדיברנו במוצאי שבת. לא אגו, רק אני בתמונה. מה איתו? איך הוא מרגיש? איך היא מרגישה? מה אני יכול לעשות בשבילו שהוא יהיה שמח? מה אני יכול לעשות למענו שהוא יהיה מאושר? מה אני יכול לעשות למענה שהיא תהיה מאושרת? זה נקרא אהבת אמת. אכפת לי ממנו. כואב לי בשבילו. ואדם מרגיש. אדם לא פרייר. אדם מרגיש מי נמצא איתו ומי לא נמצא איתו. ברגעיו כאלה וברגעים גרים כאלה. מרגישים את זה. הלבבות מדברים. שב ידברו איש את רעהו. בלב ולב ידברו. הלבבות מדברים. אתה יודע, לפעמים אתה יכול לפגוש מישהו שאתה מרגיש איזשהו קשר מיוחד אליו, אתה לא יודע למה, הלב שלך נמשך אליו. בסופו של דבר, אנשים נפגשים, פתאום הוא מזהה שזה אבא שלו. יש קשר דם, יש משיכה.
גם בלי זה, אנחנו בתור יהודים, רבותיי, אתה תהיה בעולם, אתה תרגיש משיכה למישהו, אתה פתאום, הוא יגיד לך, אני יהודי. וואו. אתה רואה, גוי זה משהו אחר. זה עולם אחר לגמרי. גויים? לא מרגישים אחד את השני. אם גוי עכשיו בעולם שומע שאיזה גוי מת במקום אחר, אכפת לו? זה לא מעניין אותו. יהודי יכול להיות אחד בעולם פה, אחד בסוף העולם, חס ושלום, שמה שקרה לו משהו, זה כואב לך. וואו, מה אכפת לך? בוא נעשה יהודי. זה חלק ממני. צריכים לדעת שאהבה מתבטא דווקא בנתינה שלה. ותדע לך כמה שתשקיע יותר, והפוך. יש כאלה פעמים שזה קשה מאוד לתת. הצד השני הוא לא בדיוק בעניין, ואתה ממשיך לתת, ואתה משקיע, ואתה מראה את הטוב. תדע לך, אני לא מדבר. אני לא מדבר. יש. יכולים להיות, רבותיי, מצבים שבאמת אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. יש מצבים שאין ברירה, באמת, אין מה לעשות. אז הם חייבים לפרק את החבילה. אבל תדע לכם שרוב המצבים הם לא כאלה. אהבה אמורה להיות כזו שאני מוכן להעביר. דבר ראשון, להעביר מעל פניי את כל חסרונותיו של השני. אני לא רואה בו חיסרון, אני רואה בו מעלות. אני מזהה את המעלות שלו, ואני מזהה את החסרונות שלי. כך בונים עולם. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב ועליו השלום אמר, השם נתן לאדם שני עיניים. בעין אחת שיראה את מעלותיו של חברו, או בעין השנייה שיראה את החסרונות של עצמו. זה אדם שלם. אומר הרב, אבל בעוונות הערבים חילופיהם בגולם, בעין אחת אדם רואה את המעלות שלו, בעין השנייה את החסרונות של חברו. הכל מתהפך. הלו, לא ככה. תראה בעין אחת את החסרונות שלך, כמה אני לא בסדר. ועל זה זה, מה תוכל? לא בגלל זה לראות את זה ואז להשלים עם זה. לא, ואז לתקן. או בעין שנייה לראות את המעלות של השני וללמוד ממנו איך להיות יותר טוב. ואז רבותיי, אנחנו בעולם מושלם. ט"ו באב. 15 באב, יום שפסקו מתי מדבר למות, על ידי הרבה תפילה שהם התפללו וזעקו לקדוש ברוך הוא מקירות ליבם, הם זכו לישועה גדולה. רבותיי, כדי שתהיה אהבה חייבים להשקיע, כדי שתהיה אהבה חייבים גם להתפלל. ש איך כתוב שם, הגמרא אומרת, מי ששיכן שמו בבית הזה, מי ששיכן שמו בבית הזה, הוא יברך אתכם וייתן לכם שלום, ישים ביניכם שלום. זה השלמות. שלום זה שלמות. בית עם שלום זה בית שלם. בית שיהיה הכי טוב בעולם, הכי יפה, הכי מפואר, עם האוכל הכי טוב שיש. אבל יש שם מריבות, קח את הבית הזה, רבותיי, זרוק אותו לים. זה לא בית. וזה מילים שלא שלי. אם אני הייתי אומר את זה, הייתי צריך להיות שלמה המלך. אבל זה שלמה המלך אומר. טוב פת חרבה. ושלווה בה מבית מלא זיו חריב. יש פת חרבה לזוג, אבל יש שם שלווה. אין להם הרבה, יש להם לחם יבש, מים, זהו. אבל שלווה. הם עושים, הם חיים באהבה. הם שמחים במה שיש להם. יותר טוב מבית מלא זיו חריב. יש מלא זבחים, כל יום על האש. אבל כל הזמן מריבות שם. אני אסיים לכם, רבותיי, בסיפור, שתבינו על מה אני מדבר, וזה יקשר אותנו גם לאהבה לשם יתברך. לא רק לאהבה בינינו, כי אנחנו צריכים אהבה לתורה, אהבת ישראל ואהבת השם. שלוש דברים. ישראל הוראה את הביקוד שבריך וחדו. יש משל, כמדומני של רבי יעקב מדובנה עליו השלום, שהוא אומר כך, הוא אומר, היו שני אחיות. אחת, שתיהן היו טובות לב, נשים פלא. אחת התחתנה עם עשיר מיליארדר, והשנייה התחתנה עם עני מרוד. אבל שתיהם, ברוך השם, חיו. והאחות הזאת שחיה עם העשיר, הייתה חיה ממש בארמון, בטירה, משהו, היה לו כסף. השבוע, אחד השכנים אומר לי, הרב, יש איזה אחד, הבית הכי יקר במדינת ישראל. 865 מיליון, והוא מוכר אותו במבצע ב-650. אמרתי לו, יאללה, נו, מה אתה מחכה? נו, בוא. אתה גנוב, בוא נקפוץ על המבצע. 650 מיליון. הוא יראה לי את התמונה, זה נראה כמו של השייחים בסעודיה לפני 7,000 שנה. אתם יודעים איזה גודל? נראה לי רק ארנונה בחודש זה מיליון שקל. אתם יודעים איזה גודל? מה עושים עם דבר כזה? תגיד לי.
אתה בא לחדר, אתה אומר, בוא נהייתי פה לפני איזה 4 שנים בחדר הזה, נראה לי. תגיד לי, מה אתה? מה לי? תורף, מה אפשר לעשות עם דבר כזה? אבל מה אני אומר לכם? הוא הייתה לתירה. יום אחד, האחות הענייה החליטה, בוא נה, לא ראיתי את אחותי שנים. בוא נבקר אותה. וואלה, הוא משולחת לה מכתב, בבקשה אחותי, אני מתגעגעת, תבואי, היא מגיעה אליה. או, איזה בית, היא כמעט התעלפה. היא גרה בתוך צריף, באמצע הלילה היא שומעת את הפרה, מכניסה את הראש שלם. הדשא, עשב על האוזניים. מה פתאום, תרנגול עף לך על הראש באמצע הלילה. ג'וקים. זאת היא באה לבית, לא מאמינה שיש דברים כאלה. איזה פר, איזה רצפה, איזה שטיחים, איזה נברשות, אין דברים כאלה. והיא רק מתפעלת, היא אפילו לא שמה לב לאחותה כבר. היא מתקרבת לאחותה, אחותי, ומתחבקות. פתאום היא שמה לב שאחותה לבושה איזה בגדים, איזה שרשראות, איזה צמידים, איזה עגילים, איזה טבע. אין דברים כאלה. עמוסה בזהב. אבל משהו פה לא מתחבר לה. בוא נה, תראה איזה בגדים, איזה תכשיטים, אבל איזה פנים. אחות שלה נראית מצומקת, עצובה, מצוברחת, מרוסקת. יש עליה סימנים. אומרת לה, אחותי, מה זה? איך את נראית? למה ככה? ולעומתה אחותה אומרת לה, ואחותי את, איך את נראית? איזה יפה, איזה בריאה, איזה מאושרת. אומרת לה, תגיד לי, איך זה יכול להיות? אמרה לה, אני אגיד לך את האמת, אחותי. אני אשאל אותך שאלה, איך בעלך? אומרת, בעלי? גן עדן עלי אדמות. זאת שחיה עם העני. יודעת איזה בעל יש לי? את הנשמה שלו הוא נותן בשבילי. הוא מרעיף עליי אהבה וחום, והוא חי אותי. מה שאני מרגישה, הוא מרגיש איתי. הכל הוא איתי, הוא איתי בכל מצב. את לא מבינה איזה בעל יש לי. אני מאושרת עלי אדמות. אמרת לה, עכשיו אני אגיד לך בדיוק למה אני נראית כך. אמרה לה, את יודעת, אני חיים בעלי, אמנם השיר גדול, אבל הוא מבזה אותי, הוא יורק עליי ליד אנשים, הוא זורק עליי את הנעליים שלו. הוא בז לי, הוא מזלזל בי. אמרת לה, אחותי, אני מקנה בך. אני מוכנה להחליף איתך. לגור, לא בדיר, בדיר חזירים. לגור, אבל שיהיה לי בעל נורמלי, שיכבד אותי. מה שווה לי כל העושר הזה? טוב, פת חרבה ושלבבה. זה הביאו משל, הוא אומר שאנשים מכבדים את התורה, באים, קונים עליית מפתיר, קונים קל נדרה, אבל כל השנה יורקים על התורה ברמינן. עושים את כל השטויות, עוברים העבירות, מחללים את השבתות, בא קונה קל נדרה, מחבק את התורה, עושה הכנסת ספר תורה. התורה אומרת, אתה יכול, לך, לך, לא רוצה לראות את הפנים שלך. מה, אתה מזלזל בי ואתה בא קונה עלייה, מה אתה עושה? אני מעדיפה שתהיה יהודי פשוט, אל תקנה עליות ואל תקנה ירידות. תשב בשקט, תקיים את המצוות, תעשה את מה שצריך, תתפלל 3 תפילות ביום, תניח תפילין, תשמור שבת, תשמור טהרת משפחה, תעשה את המחויב עליך, תראה לשם שאתה אוהב אותו. רבותיי, מי שרוצה לרכוש אהבה, חייב לעבוד על המידות שלו, בין אם זה אהבת השם, בין אם זה אהבת הבריאות, כי אהבה תמיד באה על חשבון משהו, שאתה אוהב אתה צריך לתת, ולתת לא תמיד זה כיף. אנחנו אוהבים יותר לקבל לצערנו. אז זה נתקעים פתאום עם, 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 עם רצון אישי. אני צריך לוותר בשביל השני. כאן ניכרת האהבה. ואהבת לרעך, איך התורה הגדירה את זה? כמוך. איך אתה אוהב את עצמך? אה? איך אתה אוהב את עצמך? וואלה, אחי בא לי עכשיו איזה גלידה עם פיסטוקים ופצפוצים שיהיה בפנים ככה גם כן. אתה יודע, את כל הווריאציות. יש גם גלידה מסטיק. אני אף פעם לא טעמתי את זה, לא יודע מה זה. לא יודע, זה גלידה או מסטיק. זה... צריך לבדוק בהלכה איך זה עובד. גלידה, מסטיק, לא יודע. אבל הוא יודע את זה. חשת את זה פעם על השני. איך אני יכול לעשות בשבילו שהוא גם ירגיש טוב. לכן רבותיי, כולנו יחד בעזרת השם יתברך ביום הזה. ככה צריכים לקבל עצמנו לאהוב. וזה הפרשה שלנו, פרשת ויתחנן, משה רבנו, האהבה הגדולה שלו, שהוא היה מוכן. זה האהבה שלו לישראל. זכרו תורת משה עבדי, הוא מסר את החיים שלו למען התורה. משה הוא הראיה מאמנה, הראיה נאמן, לא סתם קבל את הציון הזה, הראיה מאמנה, הראיה נאמן לעם ישראל. הוא היה נאמן, הוא מסר את החיים שלו, אמר מכן אינה מספרך. זו אהבת אמת. יהי רצון שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. נזכה בעזרת השם יתברך באמת לאהוב אחד את השני אהבת אמת. ועל ידי האהבה הזאת נזכה לגאולה השלמה.
בניית בית המקדש, במהרה בימינו, אמן ואמן. פואד דניאל חיים בן קרמית, שנמצא במצב לא פשוט אחרי תאונה, בעזרת השם יתברך, שכל מה שאמרנו לרפואתו, וכל מהתהילים שנאמר, וגם להצלחת לוטם בת אילנה, בעזרת השם יתברך, וגם אתם שמעתם, השם יצילנו. אוי וואי, איזה צרות, אמרנו מראות, בירושלים אוטובוס נעשה שם מעלה על האנשים, ירחם השם, יש הרוגים, יש פצועים, בעזרת השם יתברך, שהשם יאמר די לצרותינו, שרפואה שלמה לכל הפצועים, כל החולים, יהיה נחמה גדולה לכל המשפחות. נשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות.